איך אתה יודע שהוא די נחמד? אני חושב. מתחיל לקופף היום מרחבי. ככה, אז קודם כל הודעה, אז שתי הודעות כלליות, כן? א', מה ש... בעצם זה שיש פה פחות סטודנטים ממה שהיה קודם, אני מבין שאתם התחלתם להבין שפה צריך לעבוד קשה. אלה שפה הבינו את זה, אלה שלא פה גם הבינו את זה כנראה. שני דברים. קודם כל, מבחינה מנהלתית, שבוע הבא, כמו שאתם יודעים, זה שבוע פורים, לא יהיה שיעור, לא יהיו שיעורים, כן? גם רביעי, גם חמישי, אין שיעורים באוניברסיטה. שבוע שאחרי זה יש שיעורים, אבל אני לא אהיה. אמרתי לכם שאני לא... במהלך הסמסטר אני אעדר, אני נמצא בחו"ל. ככה שבעצם בשבועיים הקרובים אחרי השבוע יש הפסקה. ככה, אני לא מאוד מודאג מהקצב של השיעור, אני כן חושב שהקצב הוא קצת יותר איטי ממה שהייתי שמח. אני יכול לעשות את הדברים יותר מהר, אני לא בטוח שזה כדאי. האלטרנטיבה זה שפשוט נוסיף כמה שיעורים. זה לא שהשיעורים האלה הם איזה אקסטרה, אני יכול להסתכל על זה בתור שיעורים שאני משלים לכם במקום השבוע שאני נעדר, נעשה גם עוד שבוע שאני אעדר בו בהמשך. אז מה שאני אעשה, אני אעביר מחר איזשהו פתק לכולם, ואתם פשוט תסמנו איזה יום בשבוע נוח לכם לעשות איזה שיעור אקסטרה. בהנחה שזה מתאים לכם, אם זה לא מתאים לכם, פשוט אפשר לעשות את זה יותר מהר. אני מניח שזה מה שאתם מעדיפים, מה שאני טועה. לעשות איזשהו שיעור אקסטרה במקום לעשות את זה. אז אני מחר, אני אעביר איזשהו דף כזה בין כל הסטודנטים, כל אחד... שאנחנו נסתכל פשוט במערכות שלנו ונמצא איך השיעור הגיונית? בדיוק, בדיוק. כמובן שיש פה כל מיני סטודנטים, כן, אז זה מה שאני רוצה. שזה אומר שאנחנו בעיקר נתחשב בסטודנטים מתואר ראשון, כי להם יש מערכת המוסד. למי שיש קורס או שניים, אז... אני מבחינתי מתחשב בכל הסטודנטים פה. כל הסטודנטים מקבלים אז כל אחד ואחת מכם, פשוט יעביר איזשהו דף, אני אסמן ימים ושעות, ואתם תגידו, עשו X איפה שאתם לא יכולים, ואיפה שאתם יכולים, איפה שיהיה בסוף הכי, שיהיה ריק מכל X עם השם אנחנו עושים. בסדר? ואז צריך גם למצוא חדר. הלאה, הדבר השני זה השיעורי בית. אתם ראיתם שיש שיעורי בית, ואני מבין שאתם, לפחות חלקכם התחלתם להבין שזה לא... עניין של 10 דקות לגמור עם השיעורי בית האלה, וזה בסדר גמור, ככה זה צריך להיות. מה שאני מציע, סטודנטית פה פנתה אליי, למעשה, למעט החלק האחרון של מה שלמדנו בשבוע שעבר, כל שאר הדברים, מבחינת הפיזיקה, לא מבחינת הפורמליסטיקה, מבחינת הפיזיקה, זו אותה פיזיקה שאתם אמורים להכיר מקורס בשנה א' על יחסות פרטית. יש לו הלכות. למי מכם שהדברים האלה לא יושבים לו טוב בראש, ויכול להיות שלא יושבים טוב בראש מכל מיני סיבות, אני מציע לנצל עכשיו את הזמן, גם את השבועיים הקרובים של היעדר שיעורים, לעשות חזרה על הפיזיקה של שנה א', של יחסות פרטית. אתם תראו שהפורמליסטיקה שם היא הרבה יותר קלה, הרבה יותר פשוטה, והפיזיקה היא אותה פיזיקה בדיוק. בסדר? אני לא שיניתי את הפיזיקה. כתבתי אותה בצורה אחרת. אתם יכולים למצוא את זה בכל מקום. יש את הספר של ברקלי עם התרגום של האוניברסיטה הפתוחה, הספר הירוק. יש שם כרך שלם, ואני פרקים 9 עד 12 או 10 עד 12, רק של יחסות פרטית. יש את הספר של קלפנר, ואני זה הספר של מכניקה של שנה א'. יש שם פרק על זה, אני חושב שהוא די לקח דברים מספר של ברקלי. מי שממש רוצה יכול למצוא את האתר הבית הישן שלי, לימדתי את יחסות פרטית, יש שם איזה כמה שיעורים, סיכומי הרצאות שלי של שנה א', זה פשוט, תעברו על זה, תראו את זה, אין שם יותר מדי, ואז תשבו את זה למה שאתם מכירים עכשיו מיחסות פרטית שאנחנו למדנו, אתם תראו שזה נראה אחרת לגמרי, אבל מבחינת הפיזיקה זאת אותה פיזיקה. זה מתחדד לעוד נקודה שמקווה שבהדרגה המתבהרת, פה אין... בקורס הזה אין אלמנט של לדעת בערך או לדלג או להגיד אבל לא להבין. פה צריך להבין הכל. אם מישהו לא מבין, פשוט תעצרו אותי. זה לא אומר שאתם לא צריכים לעשות שיעורי בית. כמו שאמרתי לכם, חלק גדול מאוד מההבנה זה אתם צריכים לעשות בעצמכם, בבית, בספרייה, בערב, לפני השינה, מתי שנוח לכם.
אבל אין פה מקום בקורס הזה לעבור על דברים בנפנוף עיניים. זה ממש לא המקום. אנחנו פה בשביל ללמוד ולהבין פיזיקה. שאלות? כן. יש לי בדיוק שאלה. כן. נגיד, כשאני ניגשתי לשאלה הראשונה, בתרגיל הראשון, כן. היה לי מאוד מאוד קשה להבין איך לגשת לשאלה הזאת, בגלל שבאמת עברו 5 שנים מאז שעשיתי את הקורס הזה. קורס הזה לא עשית? לא, קורס יחסות פרטית. כן. וגם אז זה לא באמת היה קורס ביחסות פרטית, זה היה נגיעה ביחסות פרטית. כן. אז, וכנה זה היה יותר רלוונטי לשאלה השנייה, שעד שהבנתי איך להגדיר את אומגה שם והכל. עכשיו, אני הייתי שמחה, אם היה, כשאתה מדגים איזשהו נושא, כן איזושהי דוגמה הכי הכי פשוטה, איך אתה ניגש לבעיה בסגנון כלשהו, לי זה מאוד היה עוזר לגשת בכלל לאיך לקרוא את השאלה ולהבין אותה. בשביל זה יש תרגילים, בדיוק בשביל כן, זה. כן, אבל זה שונה לראות את זה, לחפש בעצמך, או בסדר. לראות את אנחנו זה נתחיל גם מול הפרצוף ולהשקיע בסדר. 5 דקות בזה, זה היה מאוד עוזר לי בכל זאת. אוקיי, בסדר, קיבלתי את ההערה, נראה איך נמשיך מפה הלאה. אוקיי, בסדר. דוגמאות שוב. בקטנה, אני לא מדברת איתך לעשות תרגיל מהשבוע בית. בסדר גמור, הבנתי אותך. דוגמאות, יש קצת דוגמאות במהלך ההרצאות, ויש המון דוגמאות בספרים השונים שנפניתי לכם אליהם. אנחנו נעשה גם, יש שעה אחת שמיועדת לתרגול, אנחנו גם נשתמש בה. בסדר? זה יופיע, וכן, אתם הולכים להשקיע הרבה שעות. מי שבאמת רוצה ללמוד ולהבין את החומר, אתם באמת הולכים להשקיע הרבה שעות בלהבין את התרגילי בית. זה חלק אינהרנטי מהלימוד. בסדר? אני אתן עוד דוגמאות, גם בשביל שזה יעזור. שאלות נוספות. אז אני מזכיר לכולם, גם מי שבא באיחור, מחר אני אעביר פה איזשהו דף קטן, 6-200, אנחנו נעשות שיעורי השלמה, נקרא לזה ככה. שבוע הבא אין הרצאות בגלל פורים, שבוע אחרי זה אין הרצאות כי אני לא נמצא בארץ, ואחרי זה אנחנו נחזור, אנחנו נוסיף את השורה השלמה כך שלא תפסיד לשום דבר. טוב, אמרתי שיום הולך להיות משהו נחמד. קודם כל חזרה קצרה על מה שעשינו בשבוע שעבר. מבחינתי אנחנו סיימנו את הדיון ביחסות פרטית, אנחנו בשלים לעבור ביחסות כללית. הדבר שעשינו שבוע שעבר, אני חושב שזה הפעם הראשונה שאתם נתקלתם בזה, ב-Energy Momentum Tensor, טנזור, ה-Stress Energy Tensor, חזרה קצרה. אמרנו, וזה מה שאני מאמין שאתם נתקלתם בו, שכשדנים על חלקיק יחיד, אז ברגע שאני מתאר את 4 וקטור אתנה, אתנה אנרגיה, PMU, אמרתי את כל מה שאני יכול להגיד על החלקיק. אבל כשאני מדבר על אוסף של חלקיקים, זה מה שיש לנו באסטרופיזיקה, כן, פלואידס, אמרנו בעצם, כל דבר באסטרופיזיקה כמעט זה פלואידס. כן, השמש זה מבחינתי פלואיד, היקום זה סוג של פלואיד, אנחנו עוד נראה את זה. אז אני לא יכול לתאר חלקיק יחיד, אני צריך להתייחס לאוסף של חלקיקים, ואז הדרך הנכונה להתייחס זה לא באמצעות ארבעתנה, אלא באמצעות טנזור, טנזור, האנרגיה טנה, או שם אחר זה סטרס אנרגי. או אנרגי מומנטום באנגלית. זה טנזור וכל דבר בעניין. אני ניסיתי לתת לכם איזושהי הבנה אינטואיטיבית של מה זה אומר. ההגדרה היא T-Mu-Nu, זה רו ועוד פי, U-Mu, U-Nu ועוד פי, אתה מיו-Nu. זה טנזור אנרגיה טנה של נוזל אידיאלי, גז אידיאלי, אידיאל פלויד. רו זה צפיפות האנרגיה. ופה זה הלחץ. זה טנזור, זה אומר שהוא עובר טרנספורמציה כמו טנזור. שני אינדקסים עליונים. אינטואיטיבית, כן,
דמיוני אומר מה השטף של ה... של פי מיו דרך המשטח שענך לאקס מיו. זה מה שזה אומר ככה בצורה אינטואיטיבית. למה זה צריכו קצת לחשוב על זה? אחר כך דיברנו קצת על טנזור האלקטרומגנטי, אבל שם זה מבחינתי חומר שהוא אקסטרה, אז לא רואה סיבה לחזור עליו. שאלות על זה. עין? עכשיו הזה, האין שאלות הזה קצת מטריד אותי. זה צריך להטריד אתכם יותר מאשר אותי. תעשו לעצמכם טובה, וכן תעשו את השוק בבית. אם מישהו צריך הערכה בגלל בחינה או whatever, בסדר, אין בעיה. אני לא משחק את המשחקים האלה. אבל תעשו לעצמכם טובה ותתאמצו על השוק בבית האלה. אוקיי. אז היום, אמרנו סיימת ליחסות פרטית, אנחנו עכשיו הולכים להתחיל קצת לקפל ברחבים. אמרתי שם רק להיות יום נחמד. הנושא של ההרצאה זה... עקרון השוויון ועקרון הזהות, principle of equivalence. And its consequences, זה המשמעויות שלו. עקרון הזהות. באנגלית, principle of equivalence. And its consequences. קצת תגידי אחד על השם. בעצם, כמו שאמרתי לכם בקורס הזה, אנחנו הולכים לענות על שתי שאלות. שאלה מספר אחד, אגב, החומר נמצא באתר הבית של, של הקורס. הסיכומים שלי, הכוון. השאלה מספר אחד, איך קיום של חומר, של אנרגיה, מקופף את המרחב בצורה כזאת שאנחנו קוראים לזה כבידה? זה בעצם, אמרנו שכל הרציונל מאחורי הקורס הזה, ותכף אנחנו נבין אותו, אומר שהמרחב הוא לא מרחב מינקובסקי פשוט, אלא הוא מרחב מעוקם כלשהו. מה שמעקם את המרחב זה מסה. כיוון שמסה שווה לאנרגיה, היא שווה ל-MC בריבוע, אז גם אנרגיה מעקמת את המרחב. אז השאלה הראשונה זה איך מסה מעקמת את המרחב. אז אנחנו צריכים ללמוד קצת פורמליסטיקה קצת יותר כבדה, ולכן את השאלה הזאת אנחנו נענה עליה... בסוף, יותר. השאלה הראשונה, כיצד קיומה של מסה מעקמת את המרחב? התשובה לשאלה הזאת היא משוואת השדה של איינשטיין. אנחנו נגיע אליה. משוואת השדה של איינשטיין. והשאלה השנייה, שאלה יותר קל לענות, כיצד נעים גופים במרחבים מעוקמים? אם אנחנו כבר מקבלים את זה שיש איזושהי מסה שיקמה את המרחב, אז עכשיו יש איזשהו גוף שנע במרחב עקום, השאלה היא איך אנחנו מתארים את התנועה של גוף במרחב עקום, ככה שבעצם אנחנו קוראים לזה תאוצת כבידה. זאת שאלה שהרבה יותר קל לענות עליה, אנחנו גם נצטרך קצת פורמליסטיקה, אבל זה הרבה פחות פורמליסטיקה. אז אנחנו הולכים לענות דווקא מהשאלה השנייה. השאלה השנייה היא, כיצד נתאר תנועה של גופים, כולל גופים חסרי מסה, כלומר פוטונים, כולל גופים חסרי מסה, במרחב מעוקם. כן. מה זה מרחב עקום? כאילו, ביחס למה? איפה אנחנו נתאר את זה? לאט לאט נתאר את זה. מרחב מעוקם. השאלה הראשונה שאתה שואל, מה זה בכלל מרחב מעוקם? אנחנו נגיע גם לזה. אוקיי, אז אנחנו נתחיל לעלות על השאלות האלה לאט לאט. תכף נגיע גם לשאלה מה זה מרחב מעוקם, אבל אנחנו צריכים עוד להכניס, להיכנס לפני כן. Equivalence principle, עיקרון הזהות, כן? The equivalence principle. Uh,
טוב, דיברנו על זה וגם שאלתי אתכם שאלה בשיעורי בית. אז אחד הסטודנטים שאל אותי את זה ולא עניתי לו, לא יודע מי מכם שאל אותי את זה, ואני לא עניתי לו כי אני ידעתי שזה יהיה בשיעורי בית. אז זה מחזיר אותנו לניסוי של אות ראש. מה אמר אות ראש? שמסה אינרציאלית שווה למסה גרביטציונית. זו נקודת ההתחלה שלך. כמו שאמרתי לכם, זה לא... אין שום סיבה פיזיקלית שזה יהיה ככה. זה לא מחויב המציאות. זאת תוצאה ניסויית. פשוט ככה זה. אין משהו בתיאוריה שמחייב שזה יהיה ככה. זה לא ככה כשאתה מסתכל על כוח, כשאנחנו מסתכלים על כוח חשמלי. כשאני מסתכל על מסה בתור מקדם עצימות של גוף, אולי הכוח מסוים, כן, כוח הכבידה. זה MG, זה המשמעות של מסה הגרביטציון. בדיוק כמו שמטען, אני מסתכל עליו בתור מקדם עצימות של, של גוף לכוח החשמלי. כן? אם המטען הוא 0, אז הגוף לא מגיב לכוח חשמלי. אם המטען הוא... חיובי, הוא יגיב בצורה מסוימת, לכוח חשמלי, אם הוא מטען שלי, הוא יגיב בצורה אחרת. נכון? לכן אנחנו יכולים למדוד מטען. איך אנחנו מודדים מטען של גוף? אנחנו לוקחים גוף, מעבירים אותו דרך איזשהו שדה חשמלי, נניח, או שדה מגנטי, ואז אנחנו מנסים לעצור אותו, ואנחנו מודדים את התמה שלו. נכון? גופים שונים שיש להם מטענים שונים, יעצרו בנקודת שונים. ברור לכולם? אנחנו לא יכולים לעשות אותו דבר עם מסה. שמסה אינרציאלית שווה למסה גרביטציונית. זאת עובדה הניסויית. עכשיו, העובדה הניסויית הזאת, היא נקראת ה-weak equivalence principle, את העיקרון הזהות החלש. העובדה הניסויית הזאת נקראת עיקרון הזהות החלש. עקרון השקילות. תרגום שלי לא טוב. עקרון השקילות. עקרון הזהות אלא עקרון השקילות. זה המונח שאני מכיר. Equivalence principle. תרגום לעברית זה אתה מהראש שלי. עקרון השקילות החלש. עכשיו, כמו שקצת דיברנו על זה בשיעור המבוא, יש איזו משמעות מאוד מאוד עמוקה, מפני שזה אומר בעצם שאין לנו דרך למדוד כבידה. בואו נעצור את זה במחשוב. אני טוען שאין לנו דרך למדוד כבידה. מה זה אומר? נניח, נניח שאנחנו נמצאים במעלית, אוקיי? יש לנו איזשהו בניין גבוה, אנחנו עכשיו נמצאים במעלית, אנחנו עומדים פה במעלית, ועכשיו החוט נקרע. מה קורה? המעלית נופלת. שדה כבידה, נניח שפה זה כדור הארץ, מעלית נופלת. לא צריך לדאג, יש אמצעי בטיחות שידאג שמעלית תעצור לפני שאנחנו נתרסק. בתוך המעלית יש פיזיקאים. הפיזיקאים עכשיו מעוניינים לעשות ניסוי שימדוד את שדה הכבידה של כדור הארץ. האם הם יכולים לעשות את זה? בתוך המעלית? בתוך המעלית, כן. הם נמצאים בתוך המעלית. והם מעוניינים למדוד את שדה הכבידה של כדור הארץ. או את מה שמושך את המעלית כלפי מטה. האם יש להם דרך למדוד את זה? לא. לא. תשובה כמעט מדויקת, כמעט נכונה. מה התשובה הנכונה? כן. לא, זה כמעט מדויקת. כן. בסדר ראשון התשובה היא לא. איך הם כן יכולים למדוד אגב? ‫הגובה שהם עולים מהרצפה... ‫הם לא עולים, הם כרגע מרחפים במעלית. ‫הכוח, ידע, הלך מחפים. ‫הם מרחפים במעלית. ‫הם מנסים לחשוב על איזשהו ניסוי
תחשבי, תנסו לדמיין אסופת פיזיקאים שנמצאים במעלית, אם אתם רוצים, אסטרונאוטים כרגע שנמצאים בחללית, שמנסים למדוד את כוח הכבידה של כדור הארץ. איך הם יעשו את זה? עם אלומת אור. מה? עם אור אולי. איך? מה עם אור? לשים פנס בקצה העליון. אז מה? אז מה? מה? אז מה? לא, תכף אנחנו נגיע לזה, זה לא, לא. התשובה היא לא, הם לא יכולים. אבל אמרתי שהם כן יכולים. למה הם כן יכולים? בואו נראה קצת דמיון מודרך. הם יכולים מסדר שני. איך עובד כוח המשיכה? הוא מושך אותנו לאיפה? לכיוון מרכז כדור הארץ, נכון? כולנו. זאת אומרת, יש שני פיזיקאים במעלית, כן? כוח המשיכה שימשוך אותם יהיה... הוקטורים לא יהיו בדיוק אנכים אחד לשני. צריך להיות מעלית אבל ממש גדולה. נכון. לראות את נכון. זאת אומרת, אם נניח שזה, המעלית הזאת יורדת עד למרכז כדור הארץ, מה החבר'ה שבמעלית ירגישו? נראו שהם לאט לאט מתקרבים אחד לשני. נכון? רוצה לומר מה? רוצה לומר הרעיון הזה שהמערכת הזאת היא אינרציאלית, מערכת מניפולת חופשית אינרציאלית, הוא נכון לוקלית. הוא לא נכון גלובלית. זאת אומרת, אם אני מסתכל על נקודה מסוימת, לוקלית, מסביב לנקודה הזאת, אין לי דרך למדוד את כוח המשיכה. זו מערכת אינרציאלית? אה? המערכת נמצאת בנפילה חופשית. נמצאת בנפילה חופשית. לא פועל על שום כוח. אה, לא פועל על הכוח של כדור הארץ? זאת אומרת, גם אם פועל על הכוח של כדור הארץ. אני כרגע נמצא שם, אני לא יודע שפועל על הכוח של כדור הארץ. אבל מבחינת הצופה על כדור הארץ, זה מערכת לא אינרציאלית. מי יצא? מבחינתי. אני הפיזיקאי שנמצא בתוך המעלית. אתה כמו הנמלה ב... אני הפיזיקאי, לא, אני הפיזיקאי שנמצא בתוך המעלית. בואו ניקח את זה איזה שנייה אחת קדימה. רגע, אז מערכת אינרציאלית. אינרציאלית עבור הפיזיקאי, לא אינרציאלית עבור הפיזיקאי. לא, אבל גם הפיזיקאי. עבור הפיזיקאי שנמצא שם. לא, הוא ירחף. בואו נשאול את זה. לא, אבל למה הוא ירחף? חבר'ה. אולי שאני ירחף. תחשוב על אסטרונאוט שנמצא בחללית, יותר קל לדמיין את זה. איינשטיין, תחשוב, זה היה לפני 100 שנה, הרבה לפני שהוא חללית. מה קורה פה? אני יכול להסתכל על המערכת הזאת, שנמצאת בנפילה חופשית, כמערכת לוקלית אינרציאלית. לוקלית אינרציאלית. אין לי דרך למדוד מה קורה שם. אלא אם כן, באופן גלובלי, יש פה כל מיני אפקטים מסדר שני מבחינה. זה בעצם העיקרון, איך זה נקרא, עיקרון השקילות החזק. שזה בעצם איזשהו פוסטולט. זאת אומרת, זה משהו שאיינשטיין, פוסטולט זה משהו שאני לא מוכיח אותו, פשוט מקבל אותו. אבל הוא יוצא ישירות מכאן. מה אמר איינשטיין, עיקרון השקילות החזק? בכל נקודה. בשדה כבידה, שרירותי כלשהו, ארביטרר. ניתן למצוא מערכת קואורדינטות אינרציאלית, לוקלית, אני אומר מערכת קואורדינטות אינרציאלית לוקלית, הכוונה מישהו שנמצא במערכת הזאת, כן? בואו נראה לי סיים את ההגדרה. כך שעבור אזור מספיק קטן בסביבה של כל נקודה, חוקי הטבע מקבלים את אותה צורה כמו במערכת קואורדינטות
קרטזית, שאינה מיצה. שוב, אם אני עכשיו נמצא במעלית הזאת, ואני נופל יחד איתה נפילה חופשית, אני מבחינתי, לוקלית, נמצא במערכת אינרציאלית. אני לא מרגיש שום כוח שפועל עליי. אוקיי? טיפה תחשבו לרגע מה שאני אמרתי עכשיו. שזה תוצר ישיר של עיקרון השקילות החלה של הניסוי של אוטוס. יש לי שאלה. כן. זה שאת מתרומם מהאוויר, תוך כדי מפעילה של המעלית, אתה תתנתק מהנפילה של המעלית. אני לא אשתמם מהאוויר תוך כדי נפילה מהמעלית. אם אתה מאיץ, אז אני חושב ש... אסטרונאוט, שכן. אסטרונאוט מתרומם באוויר מהחללית שלו? אם הוא דוחף אותה, הוא מתרומם באוויר. נכון? אם אני אקפוץ, אני אתרומם באוויר. אם אני עכשיו עומד על רצפת המעלית, מה שאתה מתאר זה... המעלית נופלת במהירות? המעלית? עזוב מעלית, חללית. חללית שמסתובבת מסביב לכדור הארץ. חללית, אני לא יודע מה, האם היא מאיצה, לא מאיצה. היא מאיצה, תמיד, היא נופלת נפילה חופשית. אני עכשיו נמצא במעלית שנופלת נפילה חופשית. בסדר? האם אני אתנתק מרצפת המעלית? למה שנתנתק? אני חושב שכן. אני חושב שלא. אני אתנתק אם ב... אני חושב שמה שאולי מסבר לך את הדמיון, אתה אומר, אוקיי, אתה מנסה לדמיין את הסיטואציה שבה זה יקרה, שפתאום הכבל מתנתק, אז יש פה איזשהו אזור טרנזיאנטי שבו הכבל מתנתק. אני לא מדבר על זה. אני עכשיו נופל נפילה חופשית יחד עם המעלית, יחד איתך. אם אני אבעט ברצפה, אני אתחיל לעוף למעלה, נכון? שנותן. אבל אם לא... כן, דבר מכיר שאתה לא בועט, אתה... לא בועט, לא קופץ, לא עושה שום דבר. אתה נהפך לפסל ברגע שזה... אני לא נהפכתי לפסל. אני פשוט נמצא שם. בסדר? המערכת היא לוקלית, אינרציאלית. אני אגיד לך מה קשה, כי אם אתה באמת מדמיין מעבורת חלל עכשיו, שכן נופלת נפילה חופשית כל הזמן, אז הם לא יכולים לשבת במקום, גם אם הם ירצו. זאת אומרת, לשבת במקום. אם הם רוצים... אתה יודע שהם לשבת במקום. הם הולכים לישון בלילה. הם קושרים את עצמם לקיר בלילה. אולי... טוב. אני לא יודע איך הם עושים את זה, לא הייתי שם אף פעם. אני חושב שהם... כן, אני חושב שהם... אני חושב שהם... לא, לא. שירותים זה עניין אחר לגמרי. לא, הם צריכים לקשור את עצמם פיזית למושב. לא ידוע לי על זה. לא חקרתי את הנושא. שאם אתה תתחיל לזוז... חבר'ה, אוקיי. כל נגיעה קטנה... חבר'ה, תדמיינו, כל נגיעה יש לך פה שימור תן, אם את נוגעת בו, אם את נוגעת בו בהיעדר שום כוח אחר, תלכי לשם ותזיז את החללית הצידה, הצד השני, זה ברור. אבל אם פתאום הם רוצים עכשיו לשבת, נניח, הם לא יכולים. אוקיי, תהגו בזה, תעשו לי דברים שתחשבו עליהם קצת, בסדר? הנקודה המהותית כאן היא זאת. בכל שדה כבידה, שרירותי, שיהיה. אני תמיד יכול למצוא מערכת קרונת אינרציאלית לוקלית. מערכת שנופלת בנפילה חופשית. כך שבתוך המערכת הזאת, במערכת הזאת, חוקי הטבע שלמדנו אותם של יחסות פרטית, נכונים. כלומר, כל מה שאמרנו על יחסות פרטית, לא צריך לזרוק את זה לפח, זה בסדר גמור, זה נכון. בסדר? לוקלית, במערכת הזאת. עכשיו, זה תוצאה ניסויית. זה פוסטולט שאיינשטיין אמר. זה מחייב, כן? זה פחות מחייב, אבל קשה לחשוב על איזושהי תיאוריה שבה זה נכון וזה לא נכון. אוקיי? באמת קשה לחשוב על איזושהי תיאוריה. זה נקרא עקרון השקילות החזק, או בקיצור, עקרון השקילות. למה הם קשורים אחד לשני? מה? למה זה נובע מזה? מה? למה זה נובע מזה? שוב, תחשוב על זה. בדיוק מה שאמרתי. אם אני עכשיו נמצא פה במעלית, כיוון שכל המסות של כל הגופים, כל דבר שהוא, מסה אינרציאלית תמיד שווה למסה גרביטציונית, נכון? אין לי דרך למדוד את זה שאני אמצא את כוח הכובד. אני תמיד יכול להוציא החוצה את כוח הכובד. תחשוב על זה, תכף אני אתן לך את הדוגמה הזאת, אבל בהפוך. אני פרטטתי אותה. נניח, אנחנו עכשיו נמצאים פה בכיתה. נכון? אתה מרגיש, כולנו מרגישים את כוח הכבידה של כדור הארץ. אנחנו לא מרחפים בה. אתם יושבים ואני עומד. נכון? עכשיו, נניח שבמקום
להיות כפופים לכוח הכבידה של כדור הארץ, אנחנו, כל הכיתה הזאת, as is, הייתה נמצאת בתוך חללית שמייצה. זה כדור הארץ, זה הבניין, כן? זה הכיתה שלנו. כן? אתם יושבים, כיסאות, אני פה עומד. נכון? יופי. אנחנו כולנו מרגישים את כוח הכבידה של כדור הארץ. עכשיו, אם במקום כוח הכבידה של כדור הארץ, כל הכיתה הזאת, כולה, הייתה נמצאת בתוך טיל, בתוך איזושהי חללית, שהייתה מייצה. התאוצה היא מה? ג'י, בדיוק. נכון? אני חוזר שוב. מה היינו מרגישים? אותו דבר בדיוק. זה עיקרון השקילות. רגע, רגע, שוב. אנחנו גם נופלים למטה בתאוצה ג'י לכדור הארץ, וגם עולים למעלה בתאוצה ג'י? לא, לא. אנחנו מרחפים בחלל. כדור הארץ זה הרחק מאחור. אנחנו כבר עזבנו את כוח הכבידה של כדור הארץ, אנחנו מרחפים בחלל בין הכוכבים, ועכשיו הקפטן מפעיל את המנוע ומייצר תאוצה. אז בעצם אין הבדל אם התאוצה שלנו נובעת מזה שיש שדה כבידה, או מזה שיש לי תאוצה משינוי של המהירות, בדרך אחרת. זה בדיוק עיקרון השקילות. מה שאמרת עכשיו זה לא עיקרון השקילות החזק? למעשה זה אותו דבר, זה נובע מזה. שנייה, מה שהתוצאה הזאת היא תוצאה של עיקרון השקילות החלש. אבל עקרון השקילות החזק נובע מזה. בסדר? אנחנו נראה את זה בצורה מסודרת. אוקיי, מה יקרה... אני רוצה לקרוא לכם לדמיין את זה. אם אני אשים משקל. מה זה תשים משקל? אם אני... תגדיר, מה זה תשים משקל? אני אשים משקל במעלית ואני אמדוד את המשקל של האנשים בזמן שהם מפנים. כן, שים פה משקל. מה יהיה משקל האנשים? תענה לי. הוא יהיה שונה ממה שהם ימדדו. מה יהיה משקל האנשים? אפס. יפה. אוקיי, אז האם זו לא דרך למדוד האם המערכת היא כן אינרציאלית או לא אינרציאלית? כן, זה בדיוק הדרך. זה בדיוק מה שהתכוונתי במערכת שהיא לוקלית אינרציאלית. נכון, זה בדיוק זה. זאת אומרת, אני אקח איתי לכל מקום, אני אסתובב עם משקל. כן. ואני אמדוד כל הזמן בערך. אבל אפס זה אשכרה שאתה לא נוגע בכלום. נכון, אם אפס זה אומר, מה זה משבודד את המשקל? מה יש? יש פה קפיץ, נכון? מה זה משקל? משקל זה קפיץ. והקפיץ הזה מסובב את השם בחוגה. אתה מופיל על הרצפה. יפה, לא מופיל כוח על הרצפה, נכון מאוד. זה המשמעות של מערכת לוקלית אינרציאלית. בדיוק. ככה. אוקיי? זה נועד, לא יודע מה יותר נועד לכם לדמיין, מעלית שנופלת בנפילה חופשית, או כיתה שממריאה בחללית, מרחפת בחלל בתווך הבין כוכבי, מבחינתי זה שקול. אנחנו תכף נחזור לדוגמאות. יפה. טוב, אז אמרנו לוקלית, כי אם זה יותר מדי גדול, אנחנו כן נוכל להתחיל להרגיש את ההבדל בין תוצאת הכבידה של כדור הארץ ומנוע של חללית. אוקיי. עכשיו אני אגיד לכם עוד משפט שיראה לכם קצת מוזר, בהתחלה אולי. מפה, מהעיקרון הזה, בעצם נובע שהפעולה של כוח הכובד חייבת להיות עיקום של המרחב. אני ארשום את זה. המונח הנכון באנגלית זה suggest, זה לא מחייב, אבל זה די suggest. בואו נרשום את זה ונסביר למה. פעולת הכבידה היא עיקום של המרחב זמן. למה? זוכרים שדיברנו על ניוטון, שהאמין בזה שיש מערכת אינרציאלית אבסולוטית? בעצם מה שזה אומר, אין דבר כזה. מספיק שביקום יהיה גוף מסיבי אחד, אפילו פתיחה אחת של אנרגיה, כי היא שווה ל-MC בריבוע, כן? שהיקום לא יהיה ריק לגמרי, זה כבר אומר שכל מערכת, בכל נקודה שהיא,
כן? אני יכול להעביר אותה במערכת אינרציאלית, היא תרגיש את כוח הכבידה. בשביל שהיא לא תרגיש את כוח הכבידה, אני חייב להפוך אותה למערכת אינרציאלית, כלומר, לתת לה ליפול בנפילה חופשית. ברגע שיש מה, זה משפיע על הכבידה, ואחרי... בדיוק. מספיק שביקום יש לי גוף אחד מסיבי, כן? ואז כל שאר הגופים יהיו סאבג'קט, כן? ירגישו את כוח הכבידה של אותו גוף. בסדר? כלומר, אין לי דבר כזה, הקונספטה של המערכת אינרציאלית אבסולוטית לא קיימת. אין שום מערכת שהיא אינרציאלית אבסולוטית. בכל מקום, אני תמיד יכול לארגן מערכת אינרציאלית לוקלית. זאת אומרת, מערכת שנמצאת בנפילה חופשית ביחס לגוף הזה. כן, אם אני פה בכדור הארץ, כן, אז יש לי פה, לא יודע, צנחן או אסטרונאוט, כן, אני יכול לארגן פה מערכת קואורדינטות, ובהחלט צייר את זה, כן, אבל המערכת הזאת היא כולה תהיה בנפילה חופשית. והמערכת הזאת, הוא לא ירגיש שום דבר. לא משנה, אם הצנחן שלי נמצא פה, או, לא יודע, אסטרונאוט, אז מערכת הקואורדינטות תראה לי ככה. לכיוון מרכז כדור הארץ, זה הגוף היחיד. בסדר? עכשיו שוב, עוד פעם, זה נובע מזה, מכיוון שאין לי שום גוף שהוא ניטרלי כבידתית, אין שום גוף שלא מגיב לכבידה. אוקיי? הנקודה השנייה להדגיש, אני תמיד יכול לבנות מערכת אינרציאלית, אבל היא תמיד תהיה לוקלית, בדיוק בגלל הציור הזה. אני עובר מנקודה אחת לנקודה אחרת, כיוון של כוח הכובד משתנה, ולכן המערכת שלי, אני לא יכול להגדיר מערכת גלובלית אינרציאלית. אני יכול להגדיר מערכת אינרציאלית, אבל רק לוקלית. בסדר? תמיד ניתן להגדיר. תמיד ניתן. ניתן להגדיר מערכת אינרציאלית, כלומר, בנפילה חופשית, לוקלית. מה היקום פה שאתה מגדיר הזה שפה כאן ככה ופה ככה? מה? כן, אם הסולם נמצא פה, נניח שזה כדור הארץ, כן, זה הגוף, נניח שכל היקום זה כדור הארץ, כן, זה הגוף היחידי שמושך. כן? יש לי פה אסטרונאוט, אני יכול להגדיר לו מערכת אינרציאלית, לוקלית, פה, כן? הוא ירגיש את כוח, מה זה מערכת אינרציאלית לוקלית? זאת אומרת שמערכת ששנעה בתאוצת הכבידה נופלת נפילה חופשית, מן הסתם לכיוון הזה, כיוון מרכז כדור הארץ. עכשיו אסטרונאוט נמצא במקום אחר, לא אסטרונאוט, צנחן, לא משנה, נמצא במקום אחר. אני גם לא יכול להגדיר מערכת אינרציאלית לוקלית, כלומר מערכת שנופלת בנפילה חופשית, אבל כיוון אחר. אז אם איכשהו יעבור משם לשם, אז המערכת צריך להתקדם. נכון, אני צריך להתחיל לסובב את המערכת. המערכת הזאת היא אינרציאלית לוקלית, והמערכת הזאת היא אינרציאלית לוקלית, אבל זה לא אותה מערכת. יש? הלאה. אוקיי, מה שיפה, זה לבד כבר נותן לנו תוצאות שהן שונות באופן מהותי, מהמכניקה הניוטונית. ומה שיפה שאני אפילו לא צריך שום מתמטיקה מיוחדת ושום דבר. אני פשוט הולך להראות לכם תוצאה שנקראת gravitational redshift, הסטה לאדום כבידתית. אתם לא יש אתם שמעתם על הסטה לאדום? לא. תופעה שלא קיימת במכניקה הניוטונית. תופעה שקיימת אך ורק כאן. אתם יכול להיות שאתם שמעתם על הסטה לאדום, אני מבקש שתשימו לב, יש דבר כזה שנקרא הסטה לאדום כבידתית ויש הסטה לאדום קוסמולוגית. קוסמולוג'יקל רדשיפט וגרביטיישנל רדשיפט. אלה שני דברים שונים. נתחיל מגרביטיישנל רדשיפט. הסטה לאדום כבידתית. גרביטיישנל רדשיפט. שוב תשימו לב, תבדילו, זה לא הסטה לאדום קוסמולוגית, גם על זה אנחנו נדבר, אבל זה יותר מאוחר. מה זה בעצם אומר? זה אומר שכשפוטון נע בשדה כבידה, את
התדירות שלו משתנה. אין לזה אנלוג במכניקה הניוטונית. במכניקה הניוטונית פוטון הוא חסר מסה, ולכן הוא לא מושפע מקיום של שדה כבידה. נכון? זה קיים אך ורק פה. התופעה... רק לפי המשפט הזה, זה אומר שכל פוטון שאי פעם מדדנו מהירותו, זה לא המהירות האנקית שלו. לא אמרתי מהירות, המהירות שלו היא C. מה זה? אמרתי תדירות, לא מהירות. תדירות של פוטון היא תמיד קבועה, היא מהירות האור. אבל התדירות של פוטון שנע בשדה כבידה, התדירות שלו משתנה. אני הולך להוכיח לכם את זה עכשיו. כי המרחב, כי אתה אומר שהמרחב מתעקם, אז האורך גל שלו נהיה שונה. נכון. אבל איך זה קשור לזמן? בואו נראה. איך נראה את זה? טוב, אז הדרך המקובלת במדע, אתם בטח ראיתם את זה, זה להגדיר שני צופים, כן, אליס ובוב, אבל אנחנו פה בישראל, אז זה יהיה איילה ובני. איי ובני, בסדר? עכשיו נניח שיש לנו שני צופים שנמצאים בשדה כבידה. נניח בשדה כבידה של כדור הארץ. זה כדור הארץ, ופה נמצא בני, ופה על סולם, עליו נמצאת איילה, איילה. איילה ובני. ושניהם חשופים לשדה הכבידה, שניהם סאבג'קט, חשופים, אתה לא מבין נכון. איילה נמצאת על סולם בגובה H, מעל בני. ושניהם סאבג'קט, כן, לשדה כבידה אחיד, שנקרא לו G. שדה הכבידה של כדור הארץ. יופי, עכשיו, נניח שאיילה רוצה להגיד למשהו לבני. בני, אני אוהבת אותך. איך היא עושה את זה? פיזיקאית, איך היא עושה את זה? לא צריך לצעוק. שולחת לו פוטון, נכון? שולחת לו פוטון ראשון. צועקת זה עקרונית אותו דבר, כן? שולחת לו פוטון ראשון. ואחרי איזשהו זמן, כן? בזמנה דלתא טאו, A, דלתא טאו איילה, היא שולחת פוטון שני. עכשיו, בני מקבל את הפוטון הראשון, לאחר זמן דלתא טאו בני, הוא מקבל גם את הפוטון השני. נכון? אין דרך אחרת. עכשיו, שימו לב, הזמן דלתא טאו איילה, זה הזמן שאיילה מדדה בשעון שלה, הפרטי שלה שהיא מחזיקה אצלה ביד, הזמן שעובר בין השליחה של הפוטון הראשון לשליחה של הפוטון השני. בסדר? דלתא טאו בני, זה הזמן שבני מודד בשעון שלו, שנמצא על היד שלו, בין הזמן שהוא רואה שהוא מקבל את הפוטון הראשון, לזמן שהוא מקבל את הפוטון השני. אז כמו מה אמרתי לכם, ביחסות באופן כללי, תמיד צריך להסתכל על כל מאורע בנפרד. והשאלה שלנו היא, מהו דלתא טאו בני? זאת השאלה, רוצים לענות עליה עכשיו. עכשיו, אני טוען, לפי עקרון השקילות, מה אנחנו נקבל? לפי עקרון השקילות, אם לדעתכם דלתא טאו בני שווה לדלתא טאו איילה? לא. למה? כי ניחשתם. מה הוא? גדול יותר או קטן יותר? קטן יותר. עקרונית נכון, אינטואיציה שלך נכונה. טוב, אז למה? בואו נוכיח שזה ככה. לפי עקרון השקילות, אמרנו שאני יכול את איילה ובני, במקום לשים אותם בכדור הארץ, אני יכול להכניס אותם לתוך חללית, כבר לא בכדור הארץ, והחללית הזאת מיצה, ותאוצה A שווה ל-G, בדיוק. לפי עקרון השקילות, מה שהולך לקרות פה, זהה לחלוטין למה שקורה בכדור הארץ. אז למה שמת אותם בחללית? יותר קל להבין מה קורה.
עכשיו, בעצם אמרת את התשובה הנכונה. בגלל שהחללית מאיצה, בני רואה את הפוטון השני כשהוא יותר מהיר ממה שהוא היה כשהוא רואה את הפוטון הראשון. Okay? ולכן יש הבדל בין דלת הטאו איילה ובין דלת הטאו בני. בואו נראה את זה. אני ארשום את זה. עקב התאוצה, בני מקבל את הפוטונים כאשר הוא נע מהר יותר מאשר בזמן שבו הם נפלטו. בואו נעשה את החישוב הזה, ובואו נניח את ההנחה שכרגע אנחנו הולכים להישאר איתה, הנחה של המערכת הזאת היא קטנה, זאת אומרת, אפשר לזרוק second order terms, אפשר לזרוק איברים בסדר שני. נניח שאפשר לזרוק, איברים בסדר V חלקי C בריבוע, מה עוד אני זורק פה? GH חלקי C בריבוע, כל האיברים מסדר שני. פשוט צריך לזרוק אותם בחישוב. טוב. אז בואו נניח שזה ציר Z, כן? זה ציר Z. מה המיקום של בני? פונקציה של הזמן? Z בני. יוצא GT בריבוע. מהו הגובה של איילה? יוצא GT בריבוע ועוד H. עכשיו נניח שהאיילה שלחת את הפוטון הראשון בזמן T שווה ל-0. באיזה מהירות הם עושים? קרובה למהירות האור? לא, ההפך, אמרתי, הרבה יותר קטנה מהירות האור. אה, לזה משמעות. אני רוצה להראות לכם את העיקרון. אם זה כן היה כזה. מהירות שלהם היא GT. נניח שהאיילה שלחה את הפוטון הראשון זמן T שווה ל-0. בני קיבל את הפוטון בזמן T1. כלומר, המרחק שעבר הפוטון איילה T שווה ל-0, פחות Z בני T1. מה זה שווה? איזה מרחק פוטון עובר בזמן T1? C T1. נכון? כלומר, Z איילה ו-T שווה ל-0 זה H, פחות Z בני בזמן T זה חצי GT1 בריבוע שווה ל-CT1. עכשיו, פוטון השני, אמרנו שהאיילה שלך בזמן דלתה T איילה. את הטאו היה. הפוטון השני
נשלח בזמן T ולדלטה טאו, איילה. מתקבל בזמן דלטה טאו בוב אחרי הפוטון הראשון. בעצם בזמן T1 פוס דלתה טאו B. הפוטון התקבל בזמן דלתה טאו B אחרי שהפוטון הראשון התקבל. נכון? זה מה שאמרנו. הפרש הזמנים בין הפוטונים שבני קיבל. נכון? כלומר, בזמן B שווה ל-T1 ועוד דלתה טאו בני. נכון. כלומר, המרחק שעבר הפוטון השני מה הוא? הוא יצא מזד איילה בזמן טאו איילה מקבל בזד בני בזמן T1 ועוד דלתא טאו בני ושווה למה? שווה C כפול T1 ועוד דלתא טאו בני, פחות דלתא טאו איילה. אין פה יותר מדי מה להסתבך. מה זה T1? סבכתי מה קורה במערכת. שוב, נניח שהאיילה שלחה את הפוטון הראשון בזמן T שווה לאפס. בסדר? אתם פשוט צריכים לחשוב על זה בצורה של ארבעה מאורעות נפרדים לגמרי. Okay? מאורע הראשון, איילה שלחה את הפוטון. המאורע השני, בני קיבל את הפוטון. זה שאיילה שלחה את הפוטון זה לבני לא אומר כלום. הפוטון לא שם, הוא לא ראה אותו, הוא לא יודע שהוא קיים בכלל. Okay? מאורע השלישי, איילה שלחה את הפוטון השני. מאורע הרביעי, בני קיבל את הפוטון השני. Okay? בני קיבל את הפוטון השני בזמן דלתא T בני, דלתא טאו בני, אחרי שהוא קיבל את הפוטון הראשון. לכן הזמן שהפוטון השני היה בדרכים, כן? T1 ועוד דלתא T בני, זה הזמן שהוא התקבל, פחות הזמן שהוא נשלח, דלתא T, דלתא טאו חיילה. במקרה שלנו היה שלחה את הפוטון השני אך ורק אחרי שבני קיבל את הפוטון השני? לא, לא אמרתי את זה. לא. לא אמרתי את זה ככה. מאורע נפרד, אלה מאורעות נפרדים לכל... למה הוא לא מדבר איתה? רק היא מדברת איתו. רק היא צועקת. בסדר? לא רלוונטי. אלה מאורעות נפרדים לחלוטין. בסדר? טוב, בואו נציב. זה די טאו, כן? מה, יש טאו A. זה חצי G, H, ועוד חצי G דלתא טאו איילה בריבוע. פחות Z בני, T1 ועוד דלתא טאו בני, נכון? זה חצי G, T1 ועוד דלתא טאו בני, בריבוע. נכון? שווה למה שכתוב פה. טוב, בואו נפתח את זה, יש לנו פה H ועוד חצי G, T1 בריבוע. פחות, נכון? למה אני לא אמרתי לא? לא, לקחתי את זה ופחות זה פחות, יש לי פה פעמיים G, T1, דלתא טאו בני ועוד חצי G, דלתא טאו איילה בריבוע פחות דלתא טאו בני בריבוע שווה ל... מה שכתוב פה. עכשיו אמרתי שאיברים מסדר גודל של דלתא טאו בריבוע אני זורק, כי הם קטנים מדי. זה לשאלה של כמה זמן עבר, אז אני פשוט זורק את זה כי זה מהיר מדי.
אז אני אקבל ש-H פחות חצי G T1 בריבוע פחות G T1 דלטה T דלטה טאו בני בערך שווה ל-C T1 ועוד דלטה טאו בני פחות דלטה טאו איילה. הנחתי שדלטה טאו איילה ודלטה טאו בני הם קטנים מאוד, אז אני פשוט זורק אותם. טוב, עכשיו מה שישאר זה לקחת את המשוואה הזאת, להציב אותה פה. נכון? אז h פחות חצי g t1 בריבוע, c t1, וזה. אנחנו נקבל מינוס g t1 דלטה טאו בני שווה בערך c דלטה טאו בני פחות דלטה טאו איילה. עכשיו ככה נחזור קצת לפיזיקה, מה זה t1? זה בערך h חלקי c, נכון? לא בדיוק, אבל זה בערך. אמרת לי, זורק איברים מסדרים יותר גבוהים, אל תדאגו, אנחנו נחזור אליהם, אבל לא עכשיו. אז אנחנו נקבל שדלטה טאו בני שווה בערך דלטה טאו איילה כפול 1 חלקי 1 ועוד G, H, חלקי C. בסדר? מעבירים את זה לפה, את זה לפה, ואת השאר אלגברה אתם יודעים לעשות. או, בפיתוח טיילור, זה דלטה טאו מעלה כפול 1 פחות G, H, חלקי C בריבוע. מה זה דלטה טאו בני? זה הפרש הזמנים שבו שני הפוטונים התקבלו על ידי בני. מה זה דלטה טאו איילה? זה הפרש הזמנים שבהם הם נשלחו. שני הפוטונים עברו בדיוק את אותו מסלול. עכשיו אני חוזר בחזרה, זה היה החישוב בחללית, כן? עכשיו אני חוזר בחזרה לכדור הארץ, נכון? לפי עקרון השקילות, זה בדיוק מה שקורה כשאנחנו מנסים לשלוח סיגנל מתוך בור פוטנציאל גרביטציוני. כן? אם מישהו מכם מנסה לצעוק למישהו שנמצא בקומה חמישית, שאתם עומדים למטה, או להפך, זה בדיוק מה שקורה. יש לי שאלה. כן. רק נצא את זה בצורה טיפונית יותר פיזיקלית, אני יכול לרשום את זה בתור פוטנציאל גרביטציוני, דלטה פי, אני רשום את זה בתור דלטה, זה בעצם דלטה פי. פוטנציאל גרביטציוני זה בעצם דלטה טאו בי, זה בערך דלטה טאו A, 1 מינוס דלטה פי, חלקי C בריבוע. כן, שאלה. אם היית עושה את אותו דבר בלי G, מהירות קבועה, זה גם משנה את החישוב? כן, זה גם משנה את החישוב. מה שמשנה פה זה התאוצה. אם G שווה ל-0, קיבלת פה 0. מהירות קבועה אתה במערכת אינרציאלית. עם כל הקיבובים, אבל... אין פה... שוב, בדיוק מסוג הדברים שאתה צריך טיפונת לחשוב עליהם בבית. אתה תחזור על זה בבית ולחשוב על זה. מהירות קבועה אתה במערכת אינרציאלית. פה אתה נמצא במערכת שהיא מאיצה. כן, אני מבין, אבל אני אומר, כאילו, כל המשחקים האלה של הקוונטים, אני חושב שזה איפה נמצא, מתי. תחזור על החישוב עבור תנועה במהירות קבועה. אני לא אחזור על זה. כלומר, מה ראינו פה? המקבל בני, הוא נמצא יותר עמוק בתוך הפוטנציאל הכבידתי,
נכון? Deep Air, יותר קרוב למרכז כדור הארץ. ולכן הוא מקבל את הפוטונים יותר מהר ממה שהם נשלחו. כמובן הפוך. מה נמצא יותר גבוה בפוטנציאל הגרעינית הצולל, הוא מקבל אותם יותר לאט. יש? עכשיו, מה זה הפוך? כן, עכשיו בואו לא נסתכל על שני פוטונים. בואו נסתכל על פוטון יחיד שיש לו תדירות נכון? מה זה התדירות? זה הפרש בין שני אורכי גל ה-Wave Class. כלומר, נו, הולך בדיוק כמו אחד חלקי דלתא טאו. במקום לחשוב על שני פוטונים שונים, עכשיו אנחנו כותבים על פוטון יחיד עם תדירות, נכון? יש לו איזשהו אורך גל מסוים ותדירות מסוימת. לכן, אם אור נפלט בתדירות נו סטאו, נניח מפני שטח של כוכב, הוא ייראה עבור צופה באינסוף. תדירות נו אינפיניטי, פשוט נו סטאר, פעד מינוס דלתא פי חלקי סי בריבוע. מה זה דלתא טאו? נו אנלוגי לדלתא טאו. נו זה התדירות של פוטון. נכון, אז דלתא טאו זה הזמן בין שני פיקים של הגל שלו. אני מתאר פוטון באמצעות. בסדר? שזה פשוט, נו סטאו, אחד פחות GM, TR, סיבור. זה הפוטנציאל הכבידתי. M זה המסה של אותו כוכב שפולט, R זה הרדיוס שלו. בסדר? כמובן שהתדירות היא יותר נמוכה מהתדירות הנפלטת. לכן אורך הגל, אנחנו אחת חלקי התדירות, סליחה, נו, הוא יותר ארוך. אורך הגל יותר ארוך, איזה צבע הוא? אדום. ברור לכולם מה שאני אומר? אורך הגל אדומים, לכן פה התדירה של רד שיפט. התדירות יותר קצרה, התדירות הנראית לצופה ולסוף היא יותר קצרה. נשמע, אורך הגל יותר קטנה. אורך הגל יותר גדול. כאשר פוטון יוצא מבור הפוטנציאל. נכנתי פה טבלה קטנה שנותנת את הרדשיפט של כוכבים שונים. לא, אני לא הסברתי מה זה רדשיפט קוסמולוגי. אני מדבר על קוסמולוגיה, אני אסביר את זה. קוסמולוגי זה כן אבל דובר, נכון? לא, זה משהו אחר לגמרי. לאט, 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 אנחנו נעביר את הכל. לפי הסדר. אין טעם לקפוץ, זה מספיק מסובך גם ככה. הלאה. זו טבלה קטנה שמכינה את זה. כן? אז אובייקט, מסה, רדיוס ופוטנציאל GM חלקי RC בריבוע. אז כדור הארץ. שיש מושג מהמסה של כדור הארץ, תמיד בגרמים, כן. אסטרופיזיקאים תמיד עובדים ב-CGS, רדיוס בסנטימטר. למי שיש מושג?
אף אחד פה אין מושג. לא בסדר. 6 כפול 10 ב-27 גרם. רדיוס, 6 כפול 10 ב-8 סנטימטר. למה אתה מוכר CGS? ככה זה. אין למה. זה המערכת היחידות שמקובלת באסטרופיזיקה. אוקיי. 10 מינוס 9. השמש, המסת השמש, סביב 10 ב-33 גרם. רדיוס של השמש הוא סביב 10 ב-11 סנטימטר. והפוטנציאל שם הוא סביב ה-10 מינוס 6. מה שנקרא ננס לבן. ננס זה משהו אחר לגמרי, אולי נדבר על זה גם, אבל זה בקורס באסטרונומיה. מה עשית את הקורס בית של פתאי? המון דברים, המון דברים שונים. המון דברים פה אנחנו... אז חיטטו אותם בקורס קודם באסטרונומיה. אני לא אחראי על מה שאתם למדתם בקורסים אחרים, אני אחראי רק על מה שאני מלמד. השמש היא לא ננס לבן, אב, בגיל, סוג H, או G, סליחה. ננס לבן. המסה שלו היא כמו המסה של השמש, אבל הרדיוס שלו הוא הרבה יותר קטן, הוא 10 בתשיעית. ובהתאם, פוטנציאל הוא 10 מינוס 4. כוכב ניטרונים. 10-33 כוכב ניטרונים. המסה שלו היא בערך אותו דבר, 10-33, אבל הרדיוס שלו הוא עוד יותר קטן. הוא בערך 10-6 סנטימטר. 10-6 סנטימטר. זה בערך... אה? בערך קילומטר, נכון. עשרה קילומטר, נכון. 10 קילומטר. הפוטנציאל פה הוא 10-1. זה כבר משמעותי. בהחלט רואים את זה. ועוד איך שרואים את הדברים האלה. עכשיו שוב, אני רוצה להרגיש... אגב, יש עוד נקודה שמעניין אותה. האפקט הזה, אני הדגשתי את זה. לא קיים בכלל בקונטקסט של המכניקה הניוטונית. פשוט לא קיים. פוטונים הם חסרי מסה ולכן הם לא מגיבים לשדה כבידה. זה אפקט שקיים ונמדד. עכשיו, מעבר לאסטרונומים, אוקיי, תגידו, בסדר, לא כזה מעניין אותם, אנחנו לא בכך רוצים להיות אסטרונומים. יש עוד מכשיר מאוד מאוד חשוב שהכרחי לקחת את האפקט הזה בחשבון. בלי זה הוא לא יעבוד. מישהו מכם יודע מהו המכשיר הזה? אתן לכם רמז, הוא נמצא פחות או יותר בכל כיס של כל אחד מכם. GPS, נכון. בלי זה GPS לא עובד. אני משוכנע שאיינשטיין לא חשב על GPSים בזמן שהוא כתב את זה, ובלי זה זה לא היה עובד. כן. האם בחור שחור זה בדל אינסוף? אנחנו נדבר על חור משהו, בהמשך. אין, הוא לא מספיק. זה כנראה כן. לאט, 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 לאט. לא, זה יותר מורכב מדי. לאט, לאט, לאט. אני לא הבנתי את השימוש של ה-GPS, למה... אז תביני, זה יופיע לך בשיעורי בית שלהם. זה ספיילר קצת. לאט, לאט. חבר'ה, זה רציני לגמרי. אין שום אפשרות, אם כאן יעמוד מולכם כל הסמסטר ואני ארצה, אז האפשרות השנייה זה שאתם תבלו את כל הסמסטר בספרייה ותלמדו. אין אפשרות אחרת בקורס הזה. אני מצטער, באמת שאין. האפשרות השנייה היחידה זה שנעשה פה נפנפי ידיים, וככה זה יראה. אתם רוצים להבין את זה, אתם פשוט צריכים לבלות את הסמסטר בספרייה, פחות או יותר. וזה בסדר, יש לנו הרבה שבועות. אם לא תעשו את זה, אתם לא תבינו את זה. בסדר? זה לא כזה מסובך? תצטרכו לחזור על זה. וכן, וזה יופיע לכם בשיעורי בית. טוב. עכשיו, רוצה להמשיך. עד עכשיו השתעשענו, ועכשיו אנחנו נעשה קצת מתמטיקה. תיאור מתמטי של מרחב וקום. נחזור טיפה על הקונספציה. שוב, היו פה שני פוטונים. נכון? איילה שלחה לבני שני פוטונים. הפוטונים עברו בדיוק את אותו מסלול במרחב זמן. שום דבר שם לא השתנה. ובכל זאת,
דלתא טאו בני, הזמן שבו הם התקבלו, היה שונה, הוא שונה מהזמן שבו הם, מהפרש הזמנים שבו הם התקבלו, הוא שונה מהפרש הזמנים שבו הם נשלחו. נכון? שוב, הדרך להבין את זה, היא מפני שהמחר הזמן הוא לא שטוח. הוא עקום. הוא מתעקם. בסדר? עכשיו, אמרנו, אז קצת בלבל אתכם בהתחלה, אמרנו, אני תמיד יכול להגדיר מערכת אינרציאלית, רק שהמערכת הזאת תמיד תהיה בנפילה חופשית. עכשיו אני רוצה לשאול את עצמי, איך אני לוקח את המערכת הזאת והופך אותה למערכת, זאת אומרת, איך היא תראה עבור צופה שלא נמצא בתוך המערכת, שלא נמצא בנפילה חופשית. Okay? מה בעצם הצופה הזה יראה? שוב, עבור האסטרונאוט או עבור האיש במעלית שנמצא בנפילה חופשית, אין תאוצה, המערכת אינרציאלית. הוא מרחף לו בחלל. עבור מישהו שצופה מבחוץ, מה הוא אומר? מערכת מאיצה. מערכת מאיצה, נכון? זאת אומרת, אז איך אני מגיע, איך אני בעצם, עכשיו אני שואל את השאלה, איך אני עובר ממערכת אחת שהיא אינרציאלית, למערכת אחרת שהיא מאיצה. איך אני עושה את זה? אז בואו נעשה את זה. עכשיו, נקודת המוצא, שוב, זה חוזר, מחזיר אותנו לעיקרון השקילות. כן. עקרון השקילות החזק מדבר על זה שיש כאילו מרחב מסוים שבו אנחנו נרגיש את התופעה הזאת, אבל הוא לאו דווקא בגודל שלנו. עקרון השקילות מדבר על זה שבכל נקודה, בסטי כבידה כלשהו, אני תמיד יכול למצוא מערכת אינרציאלית לוקאלית. מערכת גודל מסוים. לוקאלית. אני לא הגדרתי מה זה פה לוקאלית. זה כבר מכניס אותנו לשאלה כמה גדול הסדה כבידה וכן הלאה. אבל זה גם מכניס אותנו לשאלה שהיא יותר מהותית על מרחבים עקומים. אנחנו נגיע גם לזה. כרגע אני מעדיף להשאיר את השאלה הזאת בצד. כמה גדולה יכולה להיות? אני לא יודע, אני אומר לוקאלית. זה בסביבה קטנה כרצונך, אתה יודע, אפסילון קטן כרצונך מסביב לנקודה שאתה רוצה לבדוק. כי אם יש סדה כבידה חזק מספיק, הרגליים שלי לא ירגישו את אותו כוח. נכון, אתה צודק. נכון מאוד. מפני שבאיזשהו שלב זה מפסיק להיות לוקאלי. אתה צודק, נכון. אז אני מניח ששדה הכבידה הוא לא חזק מספיק. אנחנו נגיע כשנדבר על דברים שחורים, גם על דברים מסוג הזה. כרגע, שכח מזה. תחשוב על ציפור שמרחפת פה בשדה הכבידה של כדור הארץ. חלש לכל דבר ועניין. בסדר? הרגליים שלה לא נקרעות מהכנפיים שלה. שאלה? כן. אמרת מקודם ‫הרדשות הזה נובע רק מתוך היחסותית ‫שלא נמצאת במכניקה ניוטונית, נכון? ‫אבל מה שעשינו פה זה נוסחות ‫של קינמטיקה שאנחנו מכירים ‫ממכניקה, ולא עשינו... ‫-אה, עשית את הקירובים של... נכון. ‫אבל... ‫-זה משהו שקרה. ‫הקונספציה פה היא קונספציה חדשה. ‫נכון? ‫איזה? ‫מה פה לא ניוטוני? ‫מה פה לא ניוטוני? ‫-זה בעיקרון. ‫העיקרון השקילות פה לא ניוטוני. עצם זה ש... ששמנו אותם בכלל... לא, לא, יש פה כמה דברים שהם לא ניוטונים. עקרון השקילות פה לא ניוטוני. העובדה שאני יכול להתייחס למישהו שנמצא בתוך שדה כבידה... כמישהו שנע בחללית שנמצא. הרעיון שהפוטון נע במהירות קבועה, מהירות סופית, מהירות האור. זהו, מעבר לזה אין לי כרגע תשובה בשלוף. צריך לחשוב על זה ומקסימום נדבר על זה אחרי השקילות. בסדר? הלאה. תיאור מתמטי של מרחב עקום. אוקיי, אז נקודת המוצא שוב, זה עקרון השקילות, שאומר שבכל נקודה, בכל שדה כבידה, אני תמיד יכול לבחור מערכת אינרציאלית, שבה הכל נע בנפילה חופשית, כלומר אין שום כוחות. בסדר? אז מעקרון השקילות, שקילות, ניתן תמיד לבחר. פשוט נבחר מערכת אינרציאלית. בנפילה חופשית. נקרא לקואורדינטות קסאי. קסאי אלפא. עכשיו אמרנו, במערכת הזאת, כל מה שלמדנו עבור ביחסות פרטית, תקף. לא סתם בזבזנו שבועיים ללמוד כל מיני מתמטיקה. כל מה שעובד שם תקף. במערכת זו,
חוקי היחסות הפרטית תקפים. ובפרט, אנחנו תמיד יכולים לרשום d tau בריבוע שבמינוס 1 חלקי c בריבוע את האלפא בטא d xi אלפא d xi בטא. ראינו כבר את המשוואה. זה נכון במערכת הזאת. יש? עכשיו, במערכת הזאת לא פועל שום כוח על הגוף. נכון? במערכת האינרציאלית הזאת לא פועל שום כוח על הגוף. לא פועל שום כוח על הגוף. ולכן, מה ראינו? D, U, אני רושם את זה עם U גדולה. U אלפא ל-D טאו, כן? זה D בריבוע, סי אלפא ל-D טאו בריבוע. מה זה שווה? מה זה שווה? אפס, נכון? מה זה D U אלפא? מה זה U אלפא? ארבע וקטור של המהירות, נכון? D U אלפא ל-D טאו זה התאוצה. אין כוחות, תאוצה שווה לאפס. U אלפא ו-D קסי אלפא ל-D טאו. זה במערכת ה... עכשיו אני רוצה לעבור למערכת אחרת, כלשהי. במערכת ה... שימו לב, מה שאני עושה פה, במערכת הזאת יש נפילה חופשית, אני לא מרגיש שום כוח, אבל במערכת אחרת, אני כן מרגיש תאוצה, שאני הולך לקרוא לה תאוצת הכבידה. אני רוצה לתאר את זה. אז איך אני מתאר את זה? אוקיי, במערכת אחרת, נעבור למערכת קורדינט אחרת. שרירותית. רגע, אני לא מתייחס ספציפית לתוצאה, פשוט עובר מערכת. מערכת שרירותית, אני קורא לה קורדינטות, קורדינטות X, קורדינטות, סימנתי את זה, X מ. עכשיו אני יכול להשתמש בכלל השרשרת, נכון? אני יכול לרשום d tau בריבוע, כלל השרשרת, d tau בריבוע, פשוט מעתיק את המשוואה הזאת, מינוס 1 חלקי c בריבוע, את האלפא בטא, עכשיו יש לי פה d xi אלפא, סליחה, נגזרת חלקית, d xi אלפא ל-d x mu, d x mu, d xi בטא ל-d x nu, d x nu. נראה מגעיל, אבל נתקל בדברים עוד הרבה יותר מגעילים מזה. מינוס 1 חלקי c בריבוע, עכשיו אני פשוט הולך לרשום את זה בתור g alpha g mu nu dx mu dx. אשר g mu nu מוגדר כאטה אלפא בטא d psi alpha ל-d x mu, d psi beta ל-d x mu. עד כאן שאתם הולכים להתגעגע על האטה. זה נקרא טנזורומטריקה. שימו לב, סגו עשיתי פה מעבר קורדינטות, זהו. גם לא הגדרתי מה הקורדינטות, לכן אין פה... היא גם נקראת מטריקה, אבל זה מטריקה במרחב מינקובסקי. זה מטריקה כללי. מרחב כללי כלשהו. כן? למה אנחנו צריכים לסמן את זה עם אלפא ומיו ולא באותה? זאת אומרת? בנגזרת? איפה? אני פשוט השתמשתי בכלל השרשרת, זה הכל. יש לי פה d xi אלפא. נכון, אבל למה זה x מיו ולא יכול להיות x אלפא? לא, לא, אסור לי להשתמש באלפא. אלפא זה דמי אינדקס. אני כבר סוכם על אלפא. יש לי פה כבר סכימה על אלפא. פה סכמת גם על אלפא וגם על בטא. בוודאי. וגם פה אתה רוצה לסכום גם על אלפא וגם על בטא. בוודאי, פה אני סוכם על... לא. עכשיו אתה גם מוסיף סכימה על מי ובני. נכון. למה אתה צריך להוסיף את הסכימה הזאת? אוקיי, בסדר. יש איזה כבר... זה מערכת קורדינטות אחרת לגמרי. זה מערכת קורדינטות אחת של ה... זה המערכת קורדינטות של האיש הנופל, זה מה שהוא רואה,
זה מערכת קורדינטות, ה-X. ה-X זה מערכת קורדינטות אחרת, כלשהי, שצופה שנמצא במערכת שירותית כלשהי. בסדר? קצת לא עשיתי פה, השתמשתי בכלל השרשרת בשביל לעבור, חשבתי אותה משוואה. אמרנו, במערכת החדשה, X מיו, אז האיש הנופל נראה נופל. אין משמעות להגיד איש נופל במערכת שלו. במערכת שלו הוא לא זז לשום מקום. נכון? אסטרונאוט במערכת שלו לא מרגיש שום כוח, הוא לא זז לשום מקום. מישהו חיצוני רואה אותו נופל. אז בואו נתאר את הנפילה. הנפילה הזאת היא תאוצת הכבידה, אז איך נתאר את הנפילה הזאת? נכון? במערכת החדשה, ה-X, במערכת ה-X, אם כן ה-X מיו, אנחנו רואים שיש איזושהי תאוצה. איך נתאר את התאוצה הזאת? במערכת ה-X מיו נראה שהגוף מאיץ. בסך הכל אמרתי, זה האינטרוול, נכון? זה דלתא טאו. פשוט רשמתי אותו במערכת קורדינטות אחרת. אז הטנזור המטריקה זה טנזור מעבר בין שתי מערכת קורדינטות? כי אין משמעות שהוא... את יכולה להסתכל על זה ככה בהחלט. יש לו גם עוד הרבה משמעות, אנחנו לאט לאט נחשוף את כל המשמעות שלו. אבל המשמעות הראשונה שלו, אנחנו הגדרנו אותה בתור טנזור שמעבר ממערכת בנפילה חופשית למערכת ארביטררית, שרירותית כלשהי. או לאט לאט לחשוף את שאר המשמעות של הטנזור. איפה השתמשת בזה שזה מערכת בנפילה חופשית? זה לא סתם בין שתי מערכות כלשהן? זה כן, הרבה שאני השתמשתי בנפילה חופשית ברגע ששמתי פה את איתה. זה נכון רק במערכת בנפילה חופשית. כן? מערכת שבה החוקים של היחסות הפרטית עובדים. שימו לב ללוגיקה פה. חייבים לחזור על זה לבית. אמרנו, הלוגיקה פה נובעת מעיקרון השקילות. מה אומר עיקרון השקילות? בכל מקום שבו יש לי שדה כבידה, יש לי מערכת לוקלית שבה אני לא מרגיש את הכבידה, שבה כל מה שלמדנו על יחסות פרטית עובד. למדנו גם להכניס כוחות ביחסות פרטית. נכון, אבל... החלפנו פה את הכבידה. אנחנו... כבידה זה לא כוח. נכון, אז רק את הכבידה פה החלפנו. אם היה כאן עוד כוח, לא הייתי רושם את זה. נכון. נכון, זה לא היה נפילה, נכון, זה לא היה נפילה חופשית, נכון, צודק, זה לא היה נפילה חופשית. אם היה פועל פה כוח חשמלי למשל על המערכתי, אז הייתי צריך להכניס פה עוד משהו. אבל למה לסבך? לא, היינו צריכים להכניס או שהיינו רשמנו את זה? כרגע אין לי כוחות, אני לא צריך להכניס. בסדר? במערכת X מיו, אגב, אתה נתפל נקודה מאוד מאוד חשובה. במסגרת תורת היחסות, כבידה זה לא כוח. עוד הבדל בין זה ובין מכניקה ניוטונית, אבל אנחנו טיפונת מקדימים את המאוחר. לאט לאט. במערכת X מיו נראה שהגוף מאיץ. מה התאוצה? טוב. נחשב את התאוצה. נרשום את התאוצה. מה זה התאוצה פה? זאת משוואת התנועה. נכון? DU אלפא ל-D טאו שווה ל-0. פשוט הולך לרשום את זה, כן, 0 שווה ל-DU אלפא ל-D טאו. נכון? שוב, DU אלפא ל-D טאו שווה ל-0, זה אומר שבמערכת שבנפילה חופשית לא פועלים עליו כוחות. אם היה פועלים עליו כוחות, אז היה פה משהו, אבל לא משנה, לא פועלים עליו. אז זה שווה ל-D ל-D טאו, U אלפא זה D קסאי אלפא ל-D טאו. אבל שוב, אני אשתמש בכלל השרשרת, בשביל לרשום את זה בתור D סי אלפא ל-D X מיו, D X מיו ל-D טאו. אני רוצה לבטא את הכל על ידי גדלים במערכת החדשה, X מיו. טוב, אז בואו נפתח את זה. אז זה שווה עוד הפעם D ל-D טאו, יש לי פה שני איברים, נגזור את הדבר הראשון. שוב,
אני לא גוזר ישירות, אני עובד במערכת החדשה. אז אני לא יכול לגזור את xi לפי tau, אני צריך לגזור אותו לפי x, ואז x לפי tau. לכן, יש לי פה d בריבוע, xi alpha, dx mu, dx nu, כפול dx nu ו-d tau. זה זה. כפול dx mu, ודיטאו. בגלל שזה טאו, אז אני לא צריך לתת פה נגזרת חלקית. טאו יש רק אחד. ועוד, עכשיו הנגזרת השנייה פה, זה dxi alpha dx mu, ואז d בריבוע, x mu ל-d טאו בריבוע. לא נורא. עכשיו אני הולך להכפיל את זה ב-dx למדה ל-dxi אלפא, תוך כדי שאני משתמש בדלתא, כן, dxi אלפא ל-dx מיו ל-d x למדה ל-dxi אלפא. מה זה שווה? עצרה בבקשה, מה זה שווה? דלתא למדה מיו. זה ברור לכולם? האם יש מישהו שזה לא ברור לו? לא אוהב את המבטים שלכם. תראו לי הרבה יותר מדי מיואשים בשלב הזה, וזאת הרבה יותר מדי מוקדם. מה נקבל? הרבה אלגברה פה היא אלגברה של בית ספר תיכון. אל תעשו לי זה מיון. מה נקבל? בצד הזה יש לנו אפס. הכפלתי ב-dx למדה ל-dxi אלפא. דלתא למדה מיו, אז בצד הזה יש לנו d בריבוע x למדה ל-d טאו בריבוע. ובצד הזה יש לי פה איזה משהו מגעיל, אני פשוט ארשום אותו בתור למדה, גמא, למדה מיו מיו. שימו לב לאיך אני רושם את זה, זה לא טנזור. נותר לי לרשום את זה למעלה ואת שני אלה למטה. גם הלמדה מיו נו, dx מיו לדיטאו, dx נו לדיטאו. עכשיו למדה, גמא למדה מיו נו, מוגדר על ידי dx למדה ל-dxi אלפא. ואז d בריבוע xi alpha ו-dx mu, dx mu. זאת ההגדרה של זה. יש לו שם. מישהו יודע מה השם שלו? מקדמי קריסטל. איך? מקדמי קריסטל. לא. זה אולי. זה לא השם שאני מכיר. זה לא מקדמי, כי אין פה מקדמי. זה אובייקט אחד. זה אובייקט אחד ספציפי. השם שלו נקרא Affine Connection. אין לי שום מושג איך מתרגמים את זה לעברית. לפני שאנחנו, למעשה מה שזה עושה באמת, אני רק אגיד לכם את זה, אנחנו לא נראה את זה עכשיו, אנחנו נראה את זה באיזה שבועיים שלושה. מה שבאמת הדבר הזה יודע לעשות, בגלל זה נקרא Affine Connection, הוא יודע לחבר מרחבים וקטוריים בנקודות שונות. וזה נקרא Affine Connection. אבל נעזוב רגע את ההגדרה המתמטית של זה. עקרונית המדיניות שלי פה בקורס הזה היא לעשות מינימום מתמטיקה. רק את המתמטיקה של אבסולוטלי לחלוטין חייבים. כמו רק על הלכת כל לימוד במתמטיקה. אבל בואו רק נרשום את המשוואה הזאת.
D בריבוע X למדה לליטאו בריבוע. נכון, אם אני מגדיר את המהירות U מיו, R בפקטור המהירות, בתור... עכשיו אני משתמש ב-U קטן. DX מיו לליטאו, בשביל שלא נתבלבל. אז מה שפה רשום, בעצם, זה 0, או... אתם יודעים מה, אני פשוט אעביר את זה צד, את זה אני אעביר צד. כתוב פה D בריבוע, D, U, למדה, לליטאו, שווה למינוס גמא, למדה, מיו, ניו, יו, ניו, יו, ניו. עכשיו, נרד רגע מהמתמטיקה. פיזי, מה אנחנו רואים פה? מה זה ביו למדה לביטאו? תאוצה. נכון, כלומר, במערכת שנעה בנפילה חופשית, אין תאוצה, נכון? הגוף מבחינתו לא רואה תאוצה. עברנו עכשיו למערכת קורדינטו אחרת, כלשהי, במערכת הזאת יש תאוצה. ומה היא התאוצה? ניתנת על ידי ה-fine connection, יו, יו ויו. כלומר, צופה אחר שנמצא במערכת שהוא לא ממצווה, זאת אומרת, שהוא לא נופל בנפילה חופשית, כן רואה את הצופה הראשון מאיץ. זה פשוט מעבר של קורדינטור. כרגע מה שעשינו, אגב, הוא כללי לחלוטין. לא דיברנו אפילו על גרביטציה, לא דיברנו על שום דבר פיזיקלי פה. תכף אנחנו נקשר את זה לפיזיקה, לא ברור לי אם זה יהיה היום. אבל לפני שאנחנו הולכים היום, כן יש משהו שחשוב לי לסיים. הוא כן מהותי ורלוונטי לעכשיו. מה קורה אם החלקיק הוא לא מסיבי אלא חסר מסה, קרי פוטון? בדיוק אותו דבר. למה את הבדל אחד קטן? מה ההבדל? דיברנו על זה? נכון, טאו שווה לאפס. אני לא יכול להשתמש בטאו. אם טאו עבור פוטון תמיד יהיה שווה לאפס, אני צריך לבחור איזשהו פרמטר עבור המסלול של הפוטון. אני תמיד יכול לעשות את זה, אין לי שום בעיה. לכן עבור פוטון, אני ארשום את אותן משוואות, ושוב, אין חיה כזאת במכניקה הניוטונית. פוטונים לא מאיצים, פה הפוטון לא מאיץ, אבל המסלול שלו, אמרנו, לצאת מבור פוטנציאל, התדירות שלו משתנה. עבור פוטונים, שלח חלקיקים מסיביים, אנחנו נחליף את טאו, את די טאו ב-די סיגמה, פרמטר לאורך ה-road line, קו החיים של הפוטון, פרמטר לאורך קו החיים, נקבל די יו אלפא ב-די סיגמה, שווה די בריבוע קסאי אלפא ב-די סיגמה בריבוע, שווה לאפס, או 0 שווה למינוס g מיו ניו dx, לא, כל המשוואות שרשמנו פה, המשוואות המהותיות, 0 זה מינוס g מיו ניו dx מיו לדי סיגמה, dx נו לדי סיגמה, והתאוצה, במחאות 0 שווה ל-d בריבוע x למדה ו-d סיגמה בריבוע, ועוד גמא למדה מיו ניו dx מיו לדי סיגמה, dx נו לדי סיגמה. עכשיו, המשוואות האלה, זאת, רשומה שם למעלה, וזאת, יש שם. מישהו יודע איך קוראים להם? משוואות קריסטופר. איך? משוואות קריסטופר. משוואות מה? משוואות קריסטופר. מה יש לך בקריסטופר? איזה בכלל קריסטופר? לא, fine connection, קריסטופל זה משהו שהוא קצת אחר. יש פה איזשהו משהו... בעדק, אנחנו נדבר על קריסטופל מחר. זה נקרא משוואות הגיאודזיה. גיאודזיק איקוויישן.
לא את הגיאודזיה. מה שאני עוד ממש מקווה להראות מחר, אפילו די חשוב לי, זה בעצם האנלוגיה היחסותי לתנועה בקו ישר. תנועה בנפילה חופשית. אוקיי, נראה לי שאפשר לעצור פה, אלא אם כן אתם ממש רוצים שאני אמשיך. אתה לא רוצה? בטוח, זה אפילו כיף. שאלות? כן. אני לא שמעתי את השאלה. אני אומר, כאילו המשוואה הזאת שם, למעלה, ש... כן. קפתי אותה בריבוע סגול, מה הייתה? כאילו, נגיד אני... זה משהו יותר, נגיד אני עומד במערכת הנייחת, ואני רואה אותך, נגיד, במערכת שנופלת. את רוצה תלה במהירות שאני רואה, נגיד, את ה... כן. תלויה ב-Fine Connection. נכון, תלויה גם ב-U-Mu, ב-4 וקטור המהירות שלי, נכון? זה המהירות שאני רואה. נכון, זה המהירות שאתה מודד, נכון? U-Mu, DX-Mu לדיטה. זה המהירות שאתה תייחס לי. מה שעוד אני מתכנן להראות לכם מחר, זה שהמשוואה הזאת, כמה שנראית לכם מוזרה, אולי, לא יודע, מתקבלת בדיוק משוואת התנועה שלי. כמובן בגבול המתאים. אוקיי, חבר'ה, יהיה לכם עוד מעט הנכסים על הרשת אחרי שאני אגלה איך עושים את כל הדברים האלה, עוד תרגיל. יהיה לנו עוד שיעור מחר. אני מקווה שבשלב הזה נפל לכולכם האסימון. זה לא קורס כזה שבאים לשיעורים, נהנים שעה וחצי ולוקחים הביתה. זה קורס שבאים לשיעורים, משם הולכים ישר לספרייה, מפעלים שם את כל הלילה, את כל הסוף שבוע וכל השבוע שאחריו. באים עוד פעם לשיעור, אז ממש נהנים. בסדר? מי שלא יעשה את זה, זה באמת חבל, כי אתם תפסידו פה את כל הכיף, הכיף, רק נתחיל עכשיו. בסדר? תבואו עם שאלות אם יש לכם. בינתיים מעט מאוד באופן יחסי באו אליי עם שאלות, וזה חבל. מי שבא עם שאלות זה אומר שהוא חושב על זה. מי שלא בא עם שאלות, אני מאוד מקווה שחושב על זה, אבל אין לי דרך לדעת. בסדר? זה מחר?